בתחנון, שאנחנו מבקשים כפרה על עוונות, אנחנו אומרים, ראה עוני ועמלי, וסע לכל חטאותיי. למה? ראה אויביי כי רבו, ושנאת חמאס שנאוני. זה יש חמאס, שהוא ארור, ויש כאלה בעולם כולו, רבו, אויביי כי רבו, שהם מאמצים את השנאה של החמאס. אז זה אנחנו אומרים ריבונו של עולם, שומרה נפשי והצילני, אל יבוש כי חסיתי בך. וכאן כתוב, תום וישר רצון כי קיוותיך, פדה אלוהים את ישראל מכל צרותיו, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. היה אומר הרבי מחב"ד עליו השלום, יש כאלה חושבים שרק אחרי שעם ישראל עושה תשובה, הקדוש ברוך הוא פודה אותו. אבל הפסוק אומר פה הפוך, קודם כל ריבונו של עולם, פדה אלוהים את ישראל מכל צרותיו. ואחר כך מתוך הניצחון ומתוך הפדיון ומתוך ההצלחה, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא עכשיו יפדה אותנו מכל הקמים עלינו לרעה. וברוך השם מקים אותם, אבל כנראה לא מספיק. צריך יד חזקה וגם זרוע נטויה. להקות אותם ולטחון אותם, הרמסם ולא יאכלו כלום, יפלו תחת רגליי. יהי רצון להתקיים בדבר הזה, אשחקם כאפר ארץ, כתית חוצות עריקם. אשחקם ממש. אמן ואמן.